בוקר טוב, יום שני, מסכת בבא בתרא, דף קכ"ה. הגמרא מביאה מחלוקת בשאלה בין רבן לרב נחמן, בשאלה האם גביית קרקע היא נחשבת כמוחזקת, ממילא הבכור יקבל פי שניים, או שגביית, דווקא גביית מעות, תחשב כמוחזקת. השאלה שמתבקשת היא לכאורה, האם זה, הדיון הזה קשור במידה רבה לשאלה אם יש שעבוד או אין שעבוד? האם מה שרב נחמן אמר שבגביית קרקע אז יש דין פי שניים, זה בגלל שיש שעבוד, ורבה חולק על הדין של שעבוד? אז יש באמת כאלה שרצו לטעון שמי שחולק על רב נחמן כנראה סובר ששיעבוד לאו דאורייתא, אבל האם באמת, ואז יצא שזה אולי נקודת המפתח בסיפור כאן, האם שיעבוד דאורייתא או שיעבוד דרבנן. אלא שיש כאן להבין מה זה משמעותי. גם אם שיעבוד דרבנן, סוף סוף, סוף סוף יש שיעבוד. אז יש כאלה שרצו לומר שאפילו אם לרבנן יש שיעבוד קרקעות, לא מסתבר ששיעבוד דרבנן יחשיב נכס כמוחזק, כי זה רק שיעבוד דרבנן, זה רק כאילו חיוב של חכמים. ושזו בעצם הייתה השאלה של הבית. אבן עזר מסביר שהדבר הזה באמת הוא תלוי במחלוקת ראשונים. מה ידין אם לובש שיאבד למל ובמפורש את נכסיו? כאן הרי כולם מודיעים שהשיעבוד מדאורייתא, כי הרי כל הדיונים שיעבוד דאורייתא או דרבנן זה בסתם הלוואה, אבל בסתם הלוואה בשטר, אבל במקום שבו הוא שיאבד במפורש, ודאי שהשיעבוד דאורייתא. אם כן, סביר להניח שאם שיעבוד, שאדם שיאבד את עצמו וודאי יחול, אז גם אם חכמים יחדשו שיעבוד כזה, למה שהוא לא יחול? אבל אם אתה אומר, ויש כאן ראשיתות כאלה, שגם אם הלווה עצמו ישעבד, אין דבר כזה, למה? כי המושג שיעבוד הוא מושג, הוא המצאה. אין כזה מושג שיעבוד, כי אין, או שזה שייך למלווה, או שזה שייך ללויבה. כי אין קניין לחצאים. אז גם חכמים לא יכולים להמציא כזה דבר. אם חכמים לא יכולים להמציא כזה דבר, אז כן ברור שזה ייחשב כראוי ולא כמוחזק. באיזשהו שלב, אבן עזר עצמו אומר שגם אם הלווה כן יכול לשעבד, יכול להיות ששעבוד שחכמים משעבדים הוא יותר חלש. למה? כי כל מה שחכמים יכולים לעשות, הם יכולים לקחת ממון של אדם ולהפוך אותו להפקר. אבל להקנות ממון למישהו אחר, את זה חכמים לא יכולים לעשות. ומכיוון שחכמים לא יכולים לעשות את זה, אז ממילא זה לא יחשב כמוחזק. כך, זה המעלה עכשיו ננזר רצה לומר. רב אלחולון אמר סברה אחרת. שנכון שיש תקנה של חכמים לשעבוד, אבל בעצם המשמעות של תקנת חכמים לשעבוד היא לא שבאמת יש לו איזו זכייה בגוף הקרקע, אלא שמטעם הפקר בדין הפקר הוא יכול לבוא אחר כך ולגבות. יוצא שעד השעה שהוא גובה הקרקע לא מוחזקת בידו, אלא היא ראויה בלבד. מה שאין, כן, אם אתה סובר ששעבוד הדאורייתא, זאת אומרת שלמלווה יש זכות בנכס מיד. זה ההבדל בין שעבוד רבנן לשעבוד דאורייתא. שלום שלום ובוקר.